שלום וברכה וערב טוב. לפני שניגש לנושא שלנו, כמה חשוב להתבונן ולהודות לקדוש ברוך הוא על הניסים של השבועות האלה, שככל שחולפים הימים כך רואים יותר את הניסים ואת הישועות. על פרעו כתוב שהקדוש ברוך הוא יכביד את ליבו. גם כאן, לפני שנכנסו רגלית לעזה, ניסו לדבר על הפסקת אש, על שלום, אבל הקדוש ברוך הוא יכביד את ליבם. ורק אחרי שנכנסו, גילו את ההיקף, את העוצמה של המנהרות עם התוכנית הזו, שלאחר שפורסמה היו כאלה שניסו להסתיר אותה או להמעיט, אבל הדברים ידועים ובדוקים שהתוכנית שלהם הייתה, יש אומרים בראש השנה דווקא, יש אומרים תאריך אחר, אבל זה לא משנה. התוכנית הייתה שמאות מחבלים ייכנסו דרך המנהרות האלה באותה שעה, יגיעו ליישובים בדרום וגם לטבוח, גם לחטוף. זה מה שתכננו עם כל המנהרות האלה. והקדוש ברוך הוא יכביד את ליבם עד שצהל נאלץ להיכנס, ואז גילו את כל התופת, את כל הטרור שנמצא שם מתחת לפני השטח באדמה, וברוך השם שהצליחו באמת לפוצץ לפחות את רוב המנהרות, יש טוענים את כולם, אבל לפחות את רובם זה חסד השם. דבר שני, כשמתבוננים שוב, כדאי לעורר את ההתבוננות, אנשים מחפשים ניסים בזמננו. מספר הטילים שנורו לכיוון ישראל במשך השבועות האלה, אני מניח שהציבור מכיר, אבל נקריא כאן את מה שדובר צהל פרסם, כמה טילים נורו רק בשבועות האלה מעזה לכיוון ישראל, 3,356. מתוכם 2,532 התפוצצו בשטחים פתוחים, 119 התפוצצו בעזה עצמה, זה כישרון נדיר לראות לכאן ולפוצץ שם. 116 התפוצצו בשטחים בנויים, גם השטחים הפתוחים זה נס אחד גדול. בשטחים בנויים וכמעט ללא נפגעים זה דבר שהוא מעבר לכל היגיון. 578 כיפת ברזל ירתה, כלומר 17.2% מתוך הטילים שנורו כיפת ברזל. זה גם מלמד אותנו שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם צריכים לעשות את ההשתדלות שלכם, אבל תדעו שאחרי הכל אני איתכם. 17% השתדלות שלכם, אבל כל השאר 83% אני לוקח עליי, אני דואג לכם, אני מטפל בכם. מסר של הקדוש ברוך הוא אלינו ממש על הניסים ועל הנפלאות. עוד דבר מעניין שכדאי לתת עליו את הדעת, עוד לפני בין המצרים הזכרנו כאן את מאמר החז"ל ששלושת השבועות הם זמנים קשים, מידת הדין מתוחה בהם מ-17 בתמוז עד 9 באב, שכל אדם צריך להיזהר יותר מכל השנה, לא להכניס את עצמו לסכנה, מידת הדין מתוחה בהם. מי ששם לב, הכניסה הרגלית לעזה הייתה מיד לאחר 17 בתמוז, ומתי יצאו וצהל הודיע, פוצצנו את המנהרה האחרונה, בתשעה באב. תשעה באב, דובר צהל פרסם, פוצצנו את המנהרה האחרונה, יצאו, הפסיקו את הכל. רואים ממש שהמהלכים בעולם הזה מושפעים משורשים רוחניים הרבה יותר גבוהים. יהיו כאלה שיגידו, תשמע, זה מקרה, אבל באמת כמה מקריות, כמה אפשר כבר לייחס למקריות, אנחנו יהודים ויודעים שמקרה אותיות רק מ-ה', רק מהשם. אין דבר כזה של מקרה בעולם. גם בהיסטוריה רואים שתשעה באב היה יום מאוד קשה. שני בתי מקדש בסך הכל היו לנו, שניהם חרבו ונשרפו דווקא באותו יום. זה דבר שהוא לא הגיוני. גירוש ספרד, כותב הברבנל שהיה שר האוצר בממשלת ספרד. מלך ספרד פרסם תאריך לועזי לגירוש. בדקו בלוח שנה העברי, יום תשעה באב. ועוד, יש ספר שנקרא סדר הדורות, כשהוא מדבר על תשעה באב, מביא רשימה של צרות שהיו לעם ישראל בהיסטוריה, דווקא בתאריך הזה, כמו שאומר הזוהר הקדוש פרשת וישלח, שהיום הזה שרו של עשיו, הסמך מם, אותו מלאך, שהוא מחטיא את האדם ומקטרג עליו ואחר כך מזיק לו,
זה יום שהמלאך הזה שולט בו, יום שהוא קשה, ושלושת השבועות שלפני, אלה שלושת השבועות הקשים מ-17 בתמוז, נקראים בין המצרים. עוד בזמן מלחמת לבנון, היה בדיוק כמו עכשיו, גם כן בבין המצרים, היו כאלה רצו לקרוא לזה מלחמת בין המצרים. אבל רואים שהעניין הזה חוזר על עצמו מדי פעם, בין המצרים, מלחמה שהיא קשה, גם כל אדם במישור הפרטי שלו יכול לראות שהימים האלה יותר קשים, וברוך השם שעברנו את התאריך הזה, ונזכיר את מה שהובטחנו בתנ"ך, כה אמר השם, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהפכו לבית ישראל לששון ולשמחה ולימים טובים. כלומר, הובטחנו שיום תשעה באב, כשיבנה בית המקדש, ושוב עם ישראל כולו יחזור לארץ ישראל, בית המקדש בתפארתו, משיח, תחיית המתים, כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו בתנ"ך, באותם ימים, מה נעשה בתשעה באב? לא רק שלא נצום, יהיה חגיגות ומסיבות, ונשיר ונשמח כולנו, כמו שכתוב שם בפסוק, שכל הצומות הקשים האלה, שאנחנו עושים אותם על חורבן בית המקדש, יהפכו לססון ולשמחה ולימים טובים.